כך התקבל היום על ידי בני משפחתו בבקה אל רביה רושדי אבו מוח, אחד מחברי החוליה שרצחה את החייל משה תמם בשנת 1984. מהאויבים שלי אין לי הרבה מאוד ציפיות, אבל כן יש לי ציפיות מהממשלה שלי. היו לי ציפיות למנוע את החגיגות, שימנעו את החזרה שלו לבית שנמצא רק כמה דקות מהבית של המשפחה שלי. רבים מתושבי בקה אל רביה ביקשו להתנער מחגיגות השחרור, וגם בעירייה הדגישו שידם לא הייתה בארגון האירוע, אך מאות הגיעו בכל זאת להשתתף בשמחת המשפחה. שעור אינסן נולד מן ג'דיד בלת כמה אהבתו בעד 35 עם טבען مش بالاشي السهل اني لسه ما زلت بعدني مش شايف لسه اهلي פונים אליי הרבה מאוד ערבים ישראלים מבאקה אל גרביה בפייסבוק ושולחים לי את התמיכה שלהם ואת האהבה שלהם, ואני באמת מאמינה שיש שם הרבה מאוד אנשים טובים, ועדיין ההובלה שם, ההנהגה שם והרוח של המקום היא תומכת טרור ומעודדת את הרוצח של דוד שלי. בין המשתתפים שייח' אברהים סרסור, מי שהיה ראש הפלג הדרומי של התנועה האסלאמית וכיהן כחבר כנסת מטעם רע"מ במשך 9 שנים ועשור כראש מועצת כפר קאסם. התקשרתי אליו, האמת, לשאול אותו למה הוא עושה את זה. הוא התחיל להגיד לי שזה לא בדיוק לקבל את פניו, אלא הוא מכיר את המשפחה הרבה מאוד זמן, והוא בא בכלל לנחם אותו על אמא שלו שנפטרה לפני שנה. ואמרתי לו, ובסופו של יום, אחרי כל התירוצים האלה, אתה הלכת לרוצח של דוד שלי, ואתה קיבלת אותו, ואתה חיבקת אותו. חברי החוליה שחטפו את תמם היו מזוהים עם ארגון החזית הלאומית לשחרור פלסטין, ותוכניתם המקורית הייתה להבריחו לסוריה. מי שפחדו להתאפס החליטו יומיים לאחר החטיפה לרצוח אותו. רושדי אבו מוח נהג במכונית שהסיעה את משה תמם אל המטע שבו נורה פעמיים מטווח קצר. משהו לעיתונות אתה רוצה לומר? לא, שום דבר. בשנת 2012 קצב הנשיא דאז שמעון פרס את עונשם של חברי החוליה, וגם שלושת חבריה הנוספים, אברהים אבו מוח, ווליד דקה ואברהים ביאדסה, אמורים להשתחרר 10 השנים הקרובות. שמו של דקה גם נזכר כמי שקיבל מחבר הכנסת לשעבר באסל רטס טלפונים סלולריים לתאו בכלא בניגוד לחוק, וכמי שההצגה שעוסקת בחייו הזמן המקביל עוררה שיח ציבורי ער.